שיר, מה את עושה? אני גוזרת. את גוזרת? לא רוצה? הבנתי, יופי. מה רוצה? מה? לא מצלם אותי. כתוב רקורד זה מצלם, שתדעי לך, זה לא כמו שאת אומרת. כי אני שומע, א' רקורד זה הקלטה, ב' אני שומע את המנוע עובד. אז אם לא היה כתוב לך רקורד, אז רק שתדעי שלא צילמת כלום. כן, בשיא הרצינות. ואני גם רואה שהמונה של הזמן עובד כשזה מופעל על הרקורד. וכשאני מפסיק את הרקורד, אז המונה של הזמן מפסיק לעבוד, זאת אומרת שהוא לא מצלם. הבנת אשתי? רוצה לרקוד? רוצה לרקוד? לשבת יש בית ונצא אשראי לה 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 לה. את מה? צריך לרדת את השלט. את השלט? כן. מאיפה? הייתי זבוב ירוק, הייתי מקובל, עלה בתוך עלה בתוך רק תעשי ידיים על הראש. ידיים למעלה. על הראש. אם הייתי כרוב ירוק מתוק ומסוסל, הייתי מגולגל, הייתי מעוגל. עכשיו שאתה צודק, אתה יודע? אני אומר שאני צודק. בקשר לצילום. זה ברור מילה שכתוב רקורד הוא מקליט. וכשלא כתוב רקורד הוא לא מקליט. חן? חלי, שים לנו על בית, הרצפה מאוד קרה. הרצפה קפואה ממש. שיר, תעשי שלום לאבא. שלום. חן. לא לעלות על השולחן. את מגרה בגורלך. את מקצרת את תוחלת חייך כשאת עולה על השולחן. את יודעת מה קורה? אבא מתעצבן. הופה, מה זה? זה חן. חן, אני רואה שאת אוהבת להצטלם, אה? את יוצאת? אנחנו מדברים על רמת חיים, אשתי רצתה מדיח של הרמת חיים ומיקרו, בקיצור כל מה שהיא רצתה, אז מה אני אקבל בשביל רמת חיים שהיא קיבלה? היא עכשיו רוצה עוזרת שתנקה את כל הכלים החשמליים. זה מה שנקרא רמת חיים. אגב, יש לי משהו יפה עוד אחר כך להראות לכם. רגע, העונש שאלוהים שלח לי. אתם רואים? זה העונש במיטבו. זה... מי שחי מדבר כזה יודע שאין אלוהים. רק שתדעו. מכה אמיתית. והנה, זאתי שיר. שיר, תעשי לנו שלום. שלום. תעשי לנו נשיקה באוויר. יופי. חן, תעשי לנו גם את חן. הלו, גם את. מימוצה. מימוצה, תעשי לנו שלום. מימוצה, תעשי לנו שלום. תעשי לנו שלום, תעשי שלום. תעשי לנו שלום, מימוצה. אני עכשיו עושה לך תקריב. אני ממשיך להגיד שאת המכה, העונש שאני קיבלתי מאלוהים. תסתכלו, ככה נראה העונש שאני קיבלתי. חיי, מכה. עכשיו אלוהים עושה לי מצווה. מי אני אוהב? נכון. מאוד אני אוהב את שיר. חן, בומבונרה, מימוצה, בואי. להביא עליך, אני אזרוק עלייך משהו. חן, אשתי, אתה רוצה שאני אעשה לך משהו גס היום? לא. את בדה? 5 שנים מחר איתך, אלוהים יעזור. תאמיני לי, אין צדק בעולם. נכון, זה.
את יכולה להכין ולהקריא, נכון? באמת? אני יכולה ללמד אותך לעשות את זה. אני יודע מה המילה, כשאני נכנס לפעם הראשונה את לא יודעת איך עושים את זה. מה זה מונולוג? אה? זה מונולוג? למה אתה עומד כמו בול עץ? עשיתי משהו, נו מה, אתה משחק אותה אבא טוב, אה? לכי, לא צריך. את לא רוצה להישאר פה? לכי. שלום, לכי. מה עם זה? אתה מקפל את זה. תקפלי אותה. 25 births, למה? including some of the best known service singers. Jean Le Pen, Jean Yeah. Ralph, את תקפלי. את. sailing in boat AGR. שיר? שיר? חן, בואי. חן. Pretty dangerous course, but there's a good chance that some of the boats will. Jean Le Pen is right. בואי. This first stage is very. בואי גם את. First of all, it's עושה לי צמא? 400 נו. miles. Then they have to skirt the little double up the shore. Few casualties. שלום, חן. חן, חן, בואי. חן. תעשי שלום. Skipper Elton. Probably guilty. קטנה, טוב. מה את עושה? בואי לפה מהר. חן. The solo yachtsman is asleep. Because the stages that last 3 or 4 days, they can only snatch a few critical hours. עשתה לי קוקו? חן, תעשי לי גם קוקו. שיר בעדינות. גם חן רוצה לעשות לי קוקו? כן, בואי. בואי. The second stage. תשכיבי. חן, תעשי לי גם. בואי פה. יופי, איפה פה? לא חזק. די, שיר, מריבה לי. את עושה אף לשיר? איפה אף לאמא? תעשי לאמא. די! למה הרבצת לה? אל תיגעי לה באף. למה את נוגעת לה באף? לא לגוע. לא לגוע לה באף, זה לא יפה. אל תיגעי לה באף, תיגעי לאמא, טוב? מה קרה? מה? היא רוצה לשחק לי בשיער. את רוצה גם לשחק לי בשיער? מה את רוצה משיר? את רוצה לשחק לשיר בשיער? תעשי לה טובה. רגע, שיר, אני רוצה לעשות לך טובה. תעזבי רגע, נו, תעשי טובה לשיר. תני לה נשיקה. תני לה נשיקה. חן, תני לשיר נשיקה. יופי. תעשי לה טובה. טובה, אבל שיר, תגיד, תבקשי סליחה מחן. תני לה נשיקה. At the end of this third stage, it hits there was no change. כל הכבוד. עשו כפיים. Production. אתה מפסיד את החיכים שלי קטנה. תעשו כפיים. טוב, תעשו לי קוקו. תעשו לי קוקו, אבל אל תהרגו אותי, טוב? אל תחייבו לי. Before the
חן, אל תפריעי לשיר. טוב, תקפלי כביסה. תקפלי כביסה. שירי מכאיבה לך? לא. חן זוזי, בואי תשבי פה. הופה. ככה. אז קומי, קומי. תעשי שלום לאבא. שלום, גמרנו. ביי ביי. שיר תעשי לאבא שלום. שלום. חן, את רוצה לרדת? או שאני אעשה לך נדנד? אדנד, אדנד. זהו, מספיק. enough. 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 טוב, אוקיי. ביי. היא לא פנויה. קשה להגיד. שיר, את מכאיבה לי בעדינות. שיר, את מכאיבה לי! שש. אני נראית טוב? את לא תעשה לי את הסרוקה? היא יורדת לי את השיער. אוי, אתה מכאיבה לי. תגיד את זה. עד שכולם היו מוקעים ככה. זהו, אבל כשדיברנו על לראות את הטבעת, תגיד לה כמה. אגב, היום התאריך ה-13 לעשירי, 13 ל-11, סליחה. 13 ל-11, 93. לכן, כשתראי את הקסטה הזו בעוד כמה שנים, תדעי מה התאריך. ואגב, יום הנישואים של אבא ושל אמא, רק לתשומת לבך. שעולה, נעמי. כשתראי את הקסטה בעוד כמה שנים, תדעי, היינו היית בת 3 וחודשיים. כן? אוקיי? יאללה בנות, לילה טוב. תסתכלי לכאן מכה, כן, תתכסי. עם פרצוף כמו שלך כדאי שתתכסי. למה? את לא נראית טוב? אל תדאגי, את אף פעם לא נראית טוב. אגב, השארתי הודעה לבנות שהם ידעו מה התאריך היום שציירתם כשהם יושנו. אגב, שיר, בעוד כמה שנים תסתכלי בקסטה, שכחתי להגיד לך בחדר. אז בעוד כמה שנים שתסתכלי בקסטה, תדעי לך שאנחנו לא אוהבים שאת משתינה במיטה. משתינה במיטה? לא, אבל רק שתדעי. זה לכבודי מנסים החמישי שלך. טוב, בוקר חדש. אלי מסרק אותך? כן. באמת? ולאבא את נותנת לסרק אותך ולאמא לא? כן. הבנתי, אבא לא מסרק אותך כואב? הוא משחק את החלש חלש. מסרק אותך חלש, הבנתי. טוב, ובוא נראה מה חן עושה. חן רוצה לאכול? חן רוצה ארוחת בוקר? בסדר, אמא כבר הולכת לחמם לך ארוחת בוקר, טוב? טוב, אבא, אנחנו ניתן את רשות הצילום בידך. אל תשחקת איתה. לא מסרקת, אני רק מסדרת לך, אבא שלך קוקו, קום. גם אמא, מזמן. רגע, הנה אנחנו נותנים לכם כבר את ארוחת הבוקר. כבר נותנים לכם את ארוחת הבוקר. בסדר, הנה. למה? קנינו פיתה, ראית את זה אדם? נו, אז איך המכה שלך לבוקר?
תתפרעי גם את. סתם מתפרעת. רחלי, מה התאריך היום? 14, יום הנישואים שלנו. ילדים, היום אמא ואבא לפני 5 שנים התחתנו. ואבא קנה לאמא שיר, תסתכלי. שיר, תראי את הטבעת שאבא קנה לאמא. יפה? תעזרי לי, מה תעזרי לי? הנה, האוכל שלכם, יש לנו כאן מישהו עצבני. רגע, סבלנות. הנה האוכל שלכם. שיר, את רוצה לשתות דבש? רגע חן. הנה. בואי נוציא את הדבש ואת הדייסה שלכם. מורה לי שתית. כן? כן. למה הכנת רק לעצמך, אגואיסט? צודקת. שיר? תתבייש. שיר? נו, נראה אותך שרה? נו? ותעוף? ואיזה שיר שרת ביום הולדת? איזה יופי. זהו, נגמרו לך השירים? חן, זה כבר מגיע. מאמי וקיבלת מכה? תכף, עוד רגע. מה את רוצה? מה? ביי! מה? לא. ביי! כן, תסתכלי לאבא. את לא יושבת ישר, אז אני מצלמת שיר. תשבו שתיכם אחת ליד השנייה. תשבי חני, את לא רוצה? יפה? מה? ואת רוצה לראות את היום הולדת? שיר, תפזרי את השיער, נראה את התספורת שלך. רק אל תצלם אותי, בא לי. למה? כי אני נראית זוועה. אני נראית כמו פאטמה. די, תרציע! נוטי! רק כשאני עם בגדי בית אתה מצלם? למה לא? מחשב! כן. את רוצה להראות לנו חן איך את רוקדת עם שיר? בואי תראה לנו איך אתה רוקדת. כן. אם תרקדי אני אשים לך את היום הולדת. כן, תראי לנו מה השיר עושה בבלט. מה עוד? ואיך עוד היא עושה? די למעלה. כן. ומה היא עושה עם הרגליים?
ככה. ככה? ומה? למה איך אני מסתובבת? איך את מסתובבת?